Perek Lamed Vav. ויקרבו ראשי האבות למשפחת בני גלעד בן מחיר בן מנשה ממשפחות בני יוסף, וידברו לפני משה ולפני הנשיאים ראשי אבות לבני ישראל, ויאמרו: את אדוני ציווה אדוני לתת את הארץ בנחלה בגורל לבני ישראל, ואדוני ציווה אדוני לתת את נחלת צלופחד אחינו לבנותיו. והיו לאחד מבני שבטי בני ישראל לנשים, ונגרעה נחלתם מן נחלת אבותינו, ונוסף על נחלת המטה אשר תהיינה להם, ומגורל נחלתנו יגרע. ואם יהיה היובל לבני ישראל ונוספה נחלתם על נחלת המטה אשר תהיינה להם, ומן נחלת מטה אבותינו יגרע נחלתם. ויצב משה את בני ישראל על פי אדוני לאמור, כן מטה בני יוסף דוברים. זה הדבר אשר ציווה אדוני לבנות צלופחד לאמור, לטוב בעיניהם תהיינה לנשים, אך למשפחת מטה אביהם תהיינה לנשים. ולא תסוב נחלה לבני ישראל ממטה אל מטה, כי איש בנחלת מטה אבותיו ידבקו בני ישראל. וכל בת יורשת נחלה ממטות בני ישראל לאחד ממשפחת מטה אביה תהיה לאישה, למען ירשו בני ישראל איש נחלת אבותיו. ולא תסוב נחלה ממטה למטה אחר, כי איש בנחלתו ידבקו מטות בני ישראל. כאשר ציווה אדוני את משה, כן עשו בנות צלופחד. ותהיינה מחלה תרצה וחוגלה ומלכה ונועה בנות צלופחד לבני דודיהן לנשים. ממשפחות בני מנשה בן יוסף היו לנשים, ותהי נחלתן על מטה משפחת אביהן. אלה המצוות והמשפטים אשר ציווה אדוני ביד משה אל בני ישראל בערבות מואב על ירדן ירחו.